אומרים, אלטון, אני אוהב להראות לכם את כל המתנות. קיבלתי אותה מתנה, הנה, זה אני אפתח לכם, אני אראה לכם. יש סכינים חזקים. אני חושב שבקונים בסין המתנות הכי טובות. מי שקונה בסין? אני נחתכתי מהסכין. אני אגיד לכם, אני כל המתנות שאני מראה לכם, אין זה הגיע משהו מיוחד. אני חושב שזה משהו, זה לא סתם גאדג'ט, זה גאדג'ט מיוחד שאני בגאדג'ט זה סתם, לא סתם גאדג'ט. אם אתם רוצים עכשיו לשים את הסמארטפון שלכם, בואו ניקח סתם סמארטפון. אנחנו, בואו נראה איך פותחים את זה. אני כולי דם. אני שם את הסמארטפון שזה. כולי נזל דם. אוי, אני מצטער, אני עם הסכינים שלי שאני חותך את כל הגאדג'טים. אני חושב שזה חזיר. אני כאילו חושב שזה אוכלים בן אדם. אני לא יודע. אני אוהב עם סכינים. אני אוהב. זה הכיף שלי. תקעתי שנחתוך עם סכין. אני אוהב עם סכין. עם סכין. זה טוב שחותכים. אבל אני חתכתי יד שלי. לא נורא. פה אני שם את הסמארטפון. ועכשיו... קולידן! לא נורא. אני אמשיך להסביר לכם. אז אני שם את זה. שימו לב, זה ממש ממש גאדג'ט מאוד, הכל קונים מסין. שם את זה כאן וסוגרים כאן, שימו לב, הנה אני סוגר את זה כאן, משהו כזה, ואני יכול ללכת לטייל בים, והטלפון לא נעלם. תראו איזה גאדג'ט מעולה. להתראות. תצורה.